עמוד ב' למטה. אמר לי רב נחמן לרב יצחק, משמיע לך, אין מטעתי בר נפלי. רב, אני פה אנסה להגיד, אני הייתי בעב בלות גם. איפה? אני לא הייתי שבוע, כל השבוע. אני. מה, איפה היית? בלות. בלות? מה קרה? אח שלי הוא נפטר בברזיל. הוא עוד אין אמת. הוא מבוגר, בן 60. היום זה לא מבוגר 60. לא, יותר ממני. יותר ממך, כן, היום, לא, פעם זה היה נורמלי, 60. כתוב בהגרא, ימי חיינו, ימי זה בגמרת ה-60. כך אומר הגרא, אבל היום, אנחנו קרובים למשיח, אז היום 70 זה גם כן נקרא צעיר. פעם זה לא היה ככה, פעם מי שהיה זוכה להיות סבא, זה היה נקרא זקן. היום יש לך כבר בני נינים, 5 דורות כבר רואים בחיים. זה נורמלי היום לראות בנים היום. אז קברו אותו שם, ויש כמה אחים שם, ואצלי פה... אז תגיד את שמו, נלמד לעניין נשמתו. משה יצחק בן... משה יצחק בן... אלנה, טוב. זה עניין נשמתו שיש. המקום ינחם אותך בתוך עובדי ציון ירושלים. טוב, בוא נראה כאן. אמר לרב נחמן לרב יצחק, משמיע לך אי מטעתי בר נפלי. אז הוא שואל אותו, מי זה בר נפלי? אומר לו המשיח. כן, יש שתי דברים אנחנו נדבר. מה אתה מתעניין במשיח? הרי הגמרא אומרת, טיפח נפשם של מחשבי כיסים, אז מה אתה מתעניין על המשיח? הרמב״ם אומר לכאורה, זה קצת סתירה לרמב״ם. הרמב״ם אומר, אבל לא יחשב את הכיסים. לכאורה פה כתוב, הוא שואל אותו, מתי יבוא המשיח? מה זה העסק שלך? אם הרמב״ם אומר, לא לחשב את הכיסים בגלל הגמרא, שאומרת טיפח מוחם של מחשבי כיסים, אז הפשט הפשוט הוא ככה, ודאי שכתוב מפורש בגמרא בשבת, השלחתי רעב בארץ, לא רעב ללחם ולא שמה למים אלא לשמוע דבר השם. והגמרא אומרת, מה זה לשמוע דבר השם? זה הקץ. הקדוש ברוך הוא עושה שנחפש את הקץ, זאת אומרת, הוא רוצה, הקדוש ברוך הוא רוצה שנתעניין במשיח, אבל לא להגיד ודאות שזהו זה, למה? כי לפעמים בגלל, למשל, הנה, תשח"ת היה צריך לבוא המשיח, ולא בא. אז הרבה אנשים היו יכולים חלילה לאבד את הראש. יש לנו אולי מזל שלא ידעו את הסוד הזה של הקבלה. כי אם היו יודעים את הסוד הזה של הקבלה, אז הרבה אנשים היו סובלים מזה. היה להם לחב"ד נס, שהרבי שלהם היה צמח כמה שנים. כי אם היה מת פתאום, היו משתגעים. הם האמינו שהוא המשיח, היה עם משתגעים, אז הקדוש ברוך הוא עשה אותו קודם צמח כמה שנים. אז כבר התרגלו שזה לא כל כך פשוט, כי אם אתה, זה מה שקרה בתקופות מסוימות, בתף ריש היה צריך לבוא המשיח, התחילה התקופה של המשיח. בתף ריש באמת התחיל המשיח. גם את השכונות של ירושלים הרחיבו, אבל זה לא לאט לאט. בשנת תפריש, רב ישראל מרוז'ין, היה רבי גדול, הוא עלה לבימה לפני תקיעת שופר של ראש השנה, ונשבע שהשנה לא יבוא משיח. הוא יכול לדעת. שאלו אותו, מה אתה נשבע? הוא אומר, אני נשבע, כן, כי כולם מחכים למשיח, ואם הוא לא יבוא, אז יהיה משבר גדול. אז אני נשבע שהוא לא יבוא משיח, כדי שלא יהיה משבר. אם הוא יבוא משיח, זה יהיה בעיה שלי, מה אכפת לי? אבל אני מציל את הציבור. הוא עלה לדימה ונשבע שלא יבוא משיח השנה, כדי שלא יחשבו שהשנה יבוא משיח. קרה טעויות כאלה, גם היו רבנים בדור שלנו, אמרו תאריכים, מזל שהם לא היו רבנים כל כך גדולים שהיו שמעו את זה, כי הם היו רבנים גדולים, אבל אם היו יותר מדי גדולים, אז היה בעיה גדולה מאוד. אנשים מאוד יותר מתאכזבים ומשתגעים. קרה אפילו לתלמידי הגאון מווילנה את זה. תלמידי הגאון מווילנה באו לארץ בשביל להביא את המשיח. הם עשו. אבל הם חשבו שביום אחד זה יהיה. אז היו כאלה תלמידים צעירים שאיבדו את הראש. ממש. התנצרו אפילו ביניהם. איבדו את הראש לגמרי. כדאי לזכור את הדברים האלה. אז לכן אני שואל, מה כתוב פה ורוצה לדעת? מותר לנו להתעניין, ומצווה להתעניין. אז אני אתן יותר. הגאון מווילנה אומר עוד יותר מזה. ויכר יוסף את אחיו והם לא יכרו. בכל דור ודור, יוסף, משה בן יוסף מכיר, הציבור לא יודע, לא רוצה להכיר. אומר, זה מעכב את הגאולה, שלא מתעניינים בגאולה, מספיק. אני טוען,
תפתחו עוד דף, אז תבינו מה שאני רוצה, תסתכלו קו. אמר הבבא, יש לכם מה שאני מראה לכם? פה, פה, בדף צדיק חת עמוד א'. צדיק חת עמוד א', א', צדיק חת עמוד א'. אמר הבבא, אין לך קץ מגולה מזה שנאמר ואתה מראה ישראל, הרי ענפך ניתנו פרם תישא עולם ישראל. קראתם את השורה הזאת, הבנתם מה שקראתם? מה כתוב פה? שארץ ישראל תיתן פירות. מה קורה היום? אתם יודעים שארץ ישראל נותנת פירות בצורה שיש ייצוג גדול מאוד של פירות ארץ ישראל. אני הייתי ילד, הדוד שלי שלחנו לו אוכל, לא היה פה אוכל. שלחנו אוכל. כשהגיע תפוח עץ בחורף, שמרנו את זה לחרוסת. כשזה הגיע בקיץ, שמרנו את זה לתפוח בדבש של ראש השנה. לא היה כלום. לא היה אוכל. ארץ ישראל היום נותן פירות. הייתם בבסטה במחנה יהודה קצת? מאיפה אתה באת? מאיזה ארץ? צרפת. צרפת. צרפת, ראית כאלה בסטות? איפה אתה באת? מברזיל. יש שם כאלה בסטות מלאות פירות וירקות? מה זה בסטות? בסטות זה כאלה, זה מדפים שבחוץ, שעומדים בחוץ עם הפירות. לא. ראית פעם בחנות כאלה בסטות כאלה? לא. אתה יודע שתיירים בהם מחנים יודעים לצלמים את זה. כן. פה כתוב שזה הסימן של משיח. מי יודע את זה? מי שם לב? הגמרא אומרת, אין לך קץ מגולה מזה. אין לך קץ מגולה מזה. זה ברור. מישהו שם שזה ברור? החמים. החמים. גם לא. זה יצרה מסמא את העיניים שלנו. יש עוד גמרא, יש לכם סנהדרין גדול, אז יש לכם גמרא במכות. תפתח את סוף מכות. מכות? סוף מכות. אז תבין את הבעיה שלנו. סוף מכות, בדיוק. דווקא עובדה על בסוף, 48, יש לכם? כן. 48. תקראו. שוב פעם אחת היורים לירושלים, כיוון שהגיעו להר הצופים, קראו בגדיהם. כיוון שהגיעו להר הבית, ראו שועל יוצא מבית קודש הקודשים, התחילו הם בוקים ובוקים ומשחק. אמרו לו, מפני מה אתה משחק? אתה רואה שועל יוצא מבית קודש הקודשים ואתה שוחק? אמר להם, מפני מה אתם בוכים? מה אתם בוכים? אמרו לו, מקום שכתוב בו, והזוהר הקריב יומת עכשיו, שואלים ילכו בו ולא נבכה. אמר להם, לכך אני מצחק. דכתיב, היית על ידים נאמנים, את אוריה הכהן וזכריה ובני ברכה היו. מה העניין אוריה אצל זכריה? אוריה במקדש ראשון, זכריה במקדש שני. אל התלה כתוב נבואתו של זכריה בנבואתו של אוריה. באוריה כתיב לכם בגללכם ציון שדה תחרש. בזכריה כתיב עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים. ויש עוד המשך לפסוק. חובות ירושלים וילדים וילדות משחקים בחובותיה. עד שלא נתקיימה נבואתו של אוריה, הייתי מתיירא שלא תתקיים נבואתו של זכריה, עכשיו שנתקיימה נבואתו של אוריה בידו של נבואתו של זכריה מתקיימת. ולשון הזה אמרו להקים הנחותה לקראות. ראיתם את הגמרא? הבנתם מה שקראתם בגמרא? הבנתם מה שאני צריך להסביר יותר? עכשיו תבינו מה הגמרא הזאת אומרת לנו. בעמוד ב', ב-48, 48 של מכות. הנה, תפור, תפור דף. בסוף. אנחנו מדברים פה על הגמרא, הגמרא שהוא שואל מתי יבוא המשיח. שם הרי אז, נשמע להתעניין, הרי הטיפה הרוחם של מחשבי קיצים. אז הסברנו, זה לא נכון. זאת אומרת, לתת זמן זה אסור, כי אם הזמן עובר, זה משובר. לכן הרבי מרוג'ין, בתף ריש, עלה לבימה לפני תקיעת שופר, ונשבע שהמשיח לא יבוא, באותו שנה. כדי להציל את הציבור, כי כולם חיכו לתפריש. כל התור נשמע בארצנו, חיכו לתפריש שיבוא המשיח. הוא פחד שכשלא יבוא המשיח זה יהיה משבר גדול, אז הוא עלה לבימה ונשבע שמשיח לא יבוא. כדי להציל אותם מהמשבר. אבל עכשיו אני מראה מה קורה. בדף צדיק חת כתוב, כשארץ ישראל תיתן פריה בעין יפה, אין לך קץ מגולה מזה, אתה רואה את המשיח. מי שם לב לזה?
היית פעם בבסטר ציונה של בחן יהודה? אולי. ברוסיה ראית פעם את זה? כאלה בסטרות עם פירות וירקות? מדי. שווקו, יש לי שווקים. לא, כל כך הרבה פירות וירקות ראית שם? לא, פשוט שם. זה מקום יקר, פה מחנה יהודה מקום זול, יחסי לחנויות. אני הייתי גם בבודפסט, הייתי בבודפסט בשוק, הייתי בבלגיה בחנות ירקות ובאמריקה חנות ירקות, לא ראיתי ככה, כזה שפע. כזה שפע? ראית כזה שפע? אתה יודע מה שקרה לי ברוסיה בשנה שעברה? חבר פרלמנט רוסי החזיק צנון או גזע מישראל, הוא אמר, תראו מה ישראל הקטנה עושה, מה שרוסיה הגדולה לא יכולה לעשות. מי זה? איך חבר פרלמנט רוסי בטלוויזיה של מוסקבה דיבר? מישהו שם לב לגמרא הזאת? הגמרא אומר, זה הסימנים הכי חזקים של משיח. מישהו שם לב שזה משיח? סימן שפע של חקלאות, מה שפע שפע? תקח את הגמרא בצדיק ח'. תקח את הגמרא בצדיק ח'. ירבה גפן ביין... לא, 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 לא שמה, לא זה. בסדר. לא, אני אומר שהגמרא אומרת, אין לך קץ מגולה מזה, זה הסימן הכי חזק, הכי מובהק, תסתכל בצדיק ח'. בצדיק ח'. שם כתוב, אין לך קץ מגולה מזה. עכשיו אני מראה להם את הגמרא במכות. הגמרא במכות אומרת שרב עקיבא אמר, מתוך החורבן הוא ציפה לראות, מה הוא ציפה לראות? שרחובות ירושלים בין זקנים וזקנות. וההמשך זה ילדים וילדות משחקים ברחובותיה. יש מקום שיש יותר ילדים יהודים מאשר בירושלים? ילדים מה? ילדים וילדות שמשחקים ברחובות ירושלים. ראית מקום שיש יותר? מקום בעולם שיש יותר מילדים וילדות שמשחקים ברחובות ירושלים? יש יותר מקום שאתה רואה עם ילדים יותר? זה כן, לגבי זה אני מסכים שהשוואה עם רוסיה, שם כמעט לא רואים ילדים. אין באירופה ילדים, הייתי באירופה, אין ילדים. למה, אני הייתי פעם אחרונה, כמעט לא ראיתי ילדים, גם זקנים, ששם אנשים לא עוברים 50 בדרך כלל סיבם, בגלל שמשתכרים... אתם יודעים, היה אצל הנשיא היה חגיגה של אלה שחגגו את היום הולדת המאה. באו בירושלים 400, שחגגו את המאה. לא, זה לא הרבה, בירושלים זה נורמלי. לא, מי שיכול לבוא, יש כאלה ש... מי שהגיע היה 400. מכל הארץ באו עוד 200, בירושלים באו 400. כתוב, זה אומר רב עקיבא, זה אני רוצה לראות. איפה הוא רואה את זה? ברגע החורבן, הוא מקשר את זה. אנחנו רואים בעיניים שלנו, והעיניים שלנו עיוורות. זה מה שהגאון אמר. ויכר יוסף את אחיו והם לא הכירו. הם רואים ולא רואים. לא, אז פלא גדול מה שהיה אצל יוסף. אז זה לא קושייה כבר. איך אדם לא מכיר את האח שלו? הקדוש ברוך הוא סגר להם את העיניים. יש שם של זקן, שהוא היה בלי... אני מכיר את החברים ש-50 שנה לא הכרתי אותם, לא פגשתי אותם, ועדיין הם בלי זקן. פגשתי אותם אחרי 60 שנה והכרתי אותם. זה רק הסבר לחסות על הנס. זה רק לחסות על הנס. התירוץ של זקן זה רק לחסות על הנס. לא, מה? היה להם בלוק פסיכולוגי. הם לא יכלו להאמין שיוסף נהיה מלך, הרי הם זלזלו בו. היה גם בלוק פסיכולוגי כאן. אבל יש כאן הצטברות של שני דברים. בלוק פסיכולוגי, זקן ונס. ועיקר זה היה נס, שלא הכירו אותו. אני מכיר חברים שלי, אני פוגש חברים מלפני 60 שנה מהבית ספר, מהחיידה שלמדנו, אני פוגש אותם לפעמים ואני מזהה אותם. אחד הכיר את אבא שלי אחרי 40 שנה שהיה איתו בגדוד ביחד במלחמת העולם השנייה. הוא הכיר את אבא שלי אחרי 41 משהו שנה, פגש אותו ושאל, הוא חשב שהוא כבר מזמן... איננו, כן. אז זה באמת ככה, אחרי 40... אני אומר לך, זה בלי נס אי אפשר להבין את הסיפור שם. היה אמנם בלוק פסיכולוגי, כי זה לא יכלו לתאר לעצמם, וגם היה עוד דבר.
יש ברוך עשה עוד נס שם, שזה היה לבנים כשכבשו את מצרים, כי מצרים היו שחורים. ובזמן ההוא היה איקסוסים, שלטו לבנים, אז לכן הם לא זיהו אותו. כי אם היה לבד לבן בתוך השחורים, הנס היה יותר מדי גדול. טוב, לא, זה לא הנושא שלנו, אני רוצה לדבר כאן, למה הוא שואל מתי יבוא המשיח? מותר לשאול וצריך לשאול, אבל לדעת שמשיח, זה אסור לתת תאריך, כי זה תלוי כל רגע במעשים שלנו. יש בעיטה ויש אחישנה, זה תלוי כל רגע בנו, לכן אי אפשר לתת תאריך, אסור לתת תאריך, כי אם נותנים תאריך והתאריך עובר, אז זה שובר. זה קרה לתלמידי הגר"א, אמרתי לכם, אפילו תלמידי הגר"א נכשלו. הם היו בטחים, הם הפסיקו להגיד את אחד דודי, ואחד דודי יש התנערים מאפר. הם אמרו, אנחנו כבר לא צריכים להגיד התנערים מאפר, כבר התנערנו, באנו לארץ. זה טעות. בשביל זה גם משמיים עוזרים לכם היום לשמוע כל מיני דעות נגד המדינה. כדי שלא נבין את גודל השעה. אנחנו דיברנו קודם, לא היית כאן, דיברנו קודם שהיום זה תאריך גדול, גדול מאוד בהיסטוריה, יום בלילה. הכרזת המדינה באום, לפי התאריך העברי. ומשמיים עושים שלא נבין שזה משיח. זה, כי מצד אחד זה אסון, שאנחנו לא מבינים שזה משיח, אז אנחנו לא עושים מספיק מה שצריך לעשות. מצד שני זה גם מציל אותנו. וזה היה מביא משבר גדול. אם בזמן המשיח יש ממשלה רשעית כזאת, זה היה מביא משבר גדול. אז יש כאלה שצועקים, זה כלום, זה מעשה שטן, אז זה קצת מרגיע אותנו, לא מכשיל אותנו. אבל צריכים לדעת גם את האמת. זה חלק גדול מאוד של המשיח. אני אומר, אני לא ציוני. אני לא מאמין שזה התחלת הגאולה, זה הגאולה עצמה. אני אומר את זה בציניות, אני לא ציוני. לא התחלת את הגאולה, בעיניי זה הגאולה עצמה. אף פעם לא היה כל כך הרבה יהודים בארץ ישראל, אף פעם לא היה כל כך הרבה ישיבות בעם ישראל. יחזקאל אומר ששלושה דברים יהיו ביחד. ארץ ישראל שהייתה מדבר תהיה גן עדן, אני הייתי כאן שארץ ישראל הייתה מדבר, היום היא גן עדן. ארץ ישראל מכל הפזורה באים לארץ, כולכם אף אחד מכם לא נולד פה. הדבר השלישי יהיה חזרה בתשובה. אני לא יודע מה הייתם קודם, אבל הרוסים אני יודע שקודם לא ידעתיים. יש חזרה בתשובה. חלק דתי, חלק דתי לאומי, או חלק... אני שומר תורה מצוות, אני לא הולך למיין את הסוגים. אצלי מי ששומר תורה מצוות ומאמין בתורה, במעמד הר סיני זה יהודי. יהודי זה מה שמאמין במעמד בתורה מן השמיים ומשתדל לקיים מצוות. אבל, אז לכן אני אומר שהוא שואל, השאלה שלנו הייתה, מה פתאום הוא שואל על משיח? לכן אני מסביר, זה לא נכון, צריך כן להסתכל וצריך לחפש ולהבין. לכן אומר הגר"א, ויכר יוסף את אחיו והם לא יכרו. הוא מצטער על כך הגר"א, שאנחנו לא מכירים את השלבי הגאולה. זאת אומרת, זה מעכב את המשיח, זה מעכב את הגאולה האמיתית, כי אנחנו לא רואים את השלבי הגאולה. זה שיטת הגר"א. ולכן אני מביא ראיה מהגמרא כאן. זה דבר ראשון. דבר שני, מה זה בר נפלה? למה הוא מכנה את המשיח בר נפלה? עכשיו ניגש לשאלה השנייה. אנחנו דיברנו קודם על השאלה הראשונה, למה הוא שואל. אז הסברתי מה שהסברתי, כן? עכשיו נדבר על הנקודה השנייה. מי הלך אימא נתי בר נפלה? אם אתה יודע מתי יבוא הנפל. אמר למען בר נפלה, מי זה? אתה שואל אותי מי זה? אני לא יודע מה אתה שואל אותי, מי זה? אמר לו המשיח. מה, בר נפלה קראת לי? למה אתה קורא לבר נפלה? אין. נכתיב ביום ההוא הקים את סוכת דוד הנופלת. סוכת דוד הנופלת. מה זה סוכת דוד בר נפלה? אז יש כאן ארוך לנר, אין לי כאן ארוך לנר, נראה אם יש כאן את או מביא את ארוך לנר אולי. ארוך לנר אומר, הוא לא רצה לשאול אותו על המשיח, הוא רצה לדעת עד כמה תהיה הנפילה
הנפילה, אני, תסתכלו גם עוד הפעם בצדיק ח' כאן, דבר מעניין. בצדיק ח' תשובות. יש כאן משהו ש... אין בן דוד בא עד שיבקש דג לחולה ולא יימצא. בצדיק ח' כתוב, שהמשיח תלוי שיחפשו דגים ולא ימצאו אותם. ודווקא לחולה. מה כתוב פה? משונה מאוד. דגים? יחפשו דג לחולה ולא ימצאו. זה הגמרא בצדיק ח' אומרת. צדיק ח', לא, איפה אתה מדבר? במכות לא, לא, לא. זה אפשר אנחנו עושים עכשיו. כן, זה עושה. בצדיק ח' עמוד א'. אין בן דוד בא עד שיבקשו דג לחולה ולא ימצאו. תשמעו מה שאדמו"ר מסלונים אמר, וזה פירוש מאוד מצחיק בעיניי. הוא אומר ככה. אור החיים הקדוש מסביר, כשיש ירידה רוחנית, יש הרבה תולעים. באוכל. למה? מצד שני, אני אומר, עצם הדבר שהיום, וגם כן, אצלי זה סימן של גאולה, שהיום אוכלים חסה ופטרזיליה וכל הדברים האלה. למה? רצינו פתרון איך לעשות את זה. זה גם כן אצלי סימן של גאולה. אתם יודעים שיש את החסלת, הירקות האלה שמגדלים אותם בחממות בצורה של אוהב תולעים. וזה גם מעניין מתי זה בא לשוק, תו שינון, בפסח תו שינון. תו שינון זה, לפי הגאון מווילנה, נגמר חציון של ערב שבת של האלף השישי. בדיוק בתו שינון בפסח זה הגיע לשוק. עכשיו תשמעו מה שרה, אז ככה זה. אומר האור החיים הקדוש, שכשיש ירידה רוחנית, יש מתרבים התולעים באוכל. זה סמל, הקדוש ברוך הוא מראה לנו שהרוחניות משפיעה על הגשמיות, וזה דרך התולעים. כי זה אסור לאכול, אז זה משפיע. דג, אומר מה זה דג? רק צריך לדעת אם יש לו קסקסת, קסקסים. סנפיר בקסקסת זה הסימנים. מותר לך לבשל את זה בסיר בשרי, בסיר חלבי, לא צריך שוחט, לא צריך לדאוג סימנים, אין בעיות של כשרות. לחולה, זה שעת הדרך, רק מתירים. בזמן המשיח יהיה כל כך חושך בעולם, שאפילו הדג יהיה אסור לאכול אותו. איך זה יכול להיות? מלא תולעים. אתם יודעים שבדגים עכשיו, דווקא בדגים יש הרבה תולעים. עכשיו, בירקות מצאנו פתרון, בדגים גם היה צריך למצוא פתרון. היה לפני 50 שנה אסור היה לאכול דגים. בבשר שלהם או ב... לא, זה היה דבוק מבחוץ. עד שמצאו פתרון, נתנו כסף למכון ויצמן למצוא פתרון, מצאו פתרון. עושים ספרי בתוך המים של הדגים, יש... זה מה לתולעים. הדגים מלאים חרקים. אז זה מה שכתוב פה, כך הוא לומד שם. אין בן דוד בא שיהיה כזה חושך בעולם, שאפילו דגים לחולה יהיה בעיה כשל כשרות. יהיה מה לתולעים ואי אפשר יהיה לאכול אותם. וזה נכון, זה היה ככה. לפני 50 שנה הרבנות אסרה לאכול דגים עד שימצאו פתרון. כמה שבועות לא אכלנו דגים בשבוע. עכשיו ההלכה קצת משתנה, שהתולעים שנולדו מבפנים הדג... הם לא נולדים בפנים, לא, הם לא נולדים בפנים, הם נולדים בחוץ. בסדר, אבל בהתחלה זה נחשב שפנימים... לא, לא ידעו, לא, זה קינים, זה קינים. מותרים בהם. לא, זה לא דגים שבתוך הבשר, זה דגים של הדגים בחוץ. על הקליפה, על האור של הדגים. זה כנים, כנים שנדבקים לקליפה של הדג. אבל מה עשו שינוי? ששם היה מה שהצהיר... הכניסו עכשיו. חזל מנוירבך הצהיר ו... לא, מישהו הצהיר... כנימות של תפוז, אתה מחליף כנימות של תפוז. לא, לגבי דגים, אני שמעתי את זה ש... התולעים בפנים. שעכשיו גילו שזה גם שכאילו באו מבחוץ. כן. אבל מההתחלה זה חשבו שזה התולעים פנימיים שנולדו מבפנים, הם חלק, כאילו חלק מהדג ומותרים באכילה. זה... אני לא אדבר קטע על הדג הזה. אני שמעתי את ההלכה. טוב, לא ניכנס קטע בהלכה של הדגים. זה לא, אני דיברתי על הדגים, על התולעים החיצוניות. כן, כן. שבאו מבחוץ, שזה ודאי אסור. לא אכלנו דגים כמה שבועות עד שפצו פתרון. אז זאת אומרת, החושך, זה מה שמתכוון. כמה גודל הנפילה תהיה לפני המשיח? כדי שיבוא משיח, צריך נפילה שאדם יתעורר. את מי אפשר להחזיר בתשובה, הכי מהר אפשר להחזיר בתשובה? מי שהכי רחוק.
מי שקרוב, קשה להחזיר בתשובה, הוא מסתכל על החלק הטוב שבו, ולא רואה את החלק הרע שבו. הכי קשה להחזיר בתשובה זה את החרדים. בגלל שהם חושבים שהם בסדר, כי הם באמת, הם קמים בבוקר לתפילה, והכי קשה לעזור בתשובה זה אנחנו. לנו הכי קשה לעזור בתשובה. כי אנחנו חושבים שאנחנו בסדר. גם כשאדם יותר רחוק, הוא רואה את האמת שהוא רחוק. לכן גם כן, זה הפשט לדעתי, מה שכתוב שהמשיח יבוא או בדור שכולו זכאי, או בדור שכולו חייב. אז המהר"ל אומר שאפשר להפוך בקלות יותר את הדור שכולו חייב. אני מסביר את זה פסיכולוגית. אדם שיודע שהוא לא בסדר, יותר קל להחזיר אותו בתשובה. אדם שחושב שהוא בסדר, זה קשה מאוד להחזיר אותו בתשובה. אז הוא שאל מה יהיה עם הנפילה. גודל הנפילה, כדי להבין. הנופל. זאת אומרת, לכן כתוב כך, ביום ההוא הקים את סוכת דוד הנופלת. שזו המציאות של סוכת דוד חייבת לקום מן הנפילה. כמו שכתוב, שבע יפול צדיק וקם. והפירוש הוא וקם מתוך הנפילות הוא קם. עכשיו פה המהר"ל שם לב למילה סוכה. אני לא יודע אם הוא מדבר על המילה סוכה. סוכה. אני לא רואה שהוא מדבר על הסוכה. סוכה דוד. מעמד הסוכה. זה הדבר חשוב. סוכה ולא בית. כי אם בית נופל, אתה צריך לבנות אותו מחדש. סוכה, אתה רק צריך להרים אותה. הרבה יותר קל לבנות חזרה סוכה משהו בית. לכן אומר סוכה. סוכה דוד הנופל. זאת אומרת, הוא רוצה להגיד שהמילה סוכה, אף על פי שזה מחליש, מחליש, סוכה זה פחות מבית, היה צריך להיות בית דוד. יש מקומות בתנ"ך בדרך, אבל פה, בגלל שמדברים על נפילה, אז הוא אומר שזה דווקא מזכיר עם סוכה. אף על פי שסוכה היא הרבה יותר חלשה מבית, אבל דווקא זה בא להגיד לנו את המשמעות שאפשר לחזור ולבנות אותה יותר בקלות. אם היינו חוזרים בתשובה, הגמרא אומרת, אני לא זוכר את הדף, אולי זה פה בהמשך, יום אחד. מספיק היה אם היינו עושים תשובה. זה פשט של סוכה, שבאמת היה צריך, ברגע אחת היה אפשר לעזור. אנחנו בעבודתנו נערכנו את הגלות. לא חזרנו בתשובה, אז יש לנו גלות 2,000 שנה. אנחנו לא יכולים לבוא בטענות אל הקדוש ברוך הוא. למה הגלות הראשונה היה 70 שנה מוגדר, אי אפשר לבוא קודם? הגלות שלנו אין לה תאריך. כי מצד אחד, אם היינו עושים תשובה מיד היה מתקנים. אדריאנוס אמר להם לבנות את בית המקדש, זה מה שדיברנו אתמול. אדריאנוס אמר להם לבנות את בית המקדש. מלכות גזרה שיבנו את בית המקדש. אבל לא זכינו אז. כבר אז היה אפשר לבנות את בית המקדש. אחר כך יוליאנוס גם כן אמר להם לבנות את בית המקדש, ויצא אש ושרפה אותם שם. שלא זכינו, אבל מצד הדין, מצד האמת היה מיד יכולים לעזור בתשובה. זה סוכה, זה מה שהמהר"ל אומר. המהר"ל שם לב למילה סוכה. הוא אומר, בניין אם נופל זה בעיה גדולה, צריך לבנות אותו מחדש. אבל סוכה אומר רק להרים אותו. הנופלת, גם בהווה, מה זה נופלת? למה לא כתוב שנפלה, אלא נופלת. ואני חושב שזה קשור לירושלמי. הירושלמי אומר במסכת יומא, כל דור שבן דוד לא בא כאילו חרב ימיו. זאת אומרת, היא נופלת עכשיו גם כן, כי לא חזרנו בתשובה הזאת. זאת אומרת, אנחנו מעקים את הגאולה. היא לא נפלה רק בזמן החורבן, היא גם בהווה נופלת. כשאנחנו לא חוזרים בתשובה, היא נקראת נופלת עכשיו. לפי הירושלמי, ככה אני חושב שלכן לשון הווה ולא לשון עבר, הנופלת.
אמר לאחי, אמר רבי יוחנן, דור שבן דוד בא תלמידי חכמים מתמעטים. השאר עיניים קלות, ביגון והנחה. פה בעיה, מה פירוש תלמידי חכמים מתמעטים? לכאורה יש היום ישיבות שלא היה אף פעם. מספר הישיבות היום אף פעם לא היה כזה גדול. אבל הפשט הפשוט, אפשר להגיד כך, מתמעטים, אין גדולי תורה. הגאון האחרון היה הרב יובל יוסף שהיה לו, שכל התורה הייתה בראש שלו. אבל ישיב נפטר לפניו והוא אלה. הגאונים, יש לנו, לא, ברוך השם יש עוד פעם קיים סקיות. אבל זה מתמעטים מאוד בודדים, יש שיודעים את כל התורה כולה. יש שם המון לימוד, המון חידושי תורה, אבל גאונות של פעם, שאדם יודע את כל השס, שהשס בראש שלו והשולחן ערוך בראש שלו כולו, אין דבר כזה היום. לכן הקדוש ברוך הוא נתן לנו את המחשב. במקום המוח נתן לנו את המחשב. מה? למה? אנחנו, אין לי את הגאונים של פעם. אין יהודי כמו רב עובדיה שיכול היה לשלוט על 25,000 ספרים שלו. זה כישרון מיוחד. היה רגע צ'ובר כזה, כמו רב עובדיה שלו, יש לו את כל התורה. רב שם זמן גם, לא באותו מידה כמו אוהב, אבל גם רב שם זמן היה יכול להגיד לך, רב חיים שמואלביץ, אין דברים כאלה היום. אנשים ששולטים על כל השס ו... כל התורה בראש שלהם, אין דבר כזה. המוח שלהם לא יכול, לכן בא המחשב. הקדוש ברוך הוא נתן לנו את המחשב במקום זה. אני יודע שהרב שך לא אהב את זה. הרב שך לא רצה אפילו את האנציקלופדיה התלמודית. הוא רצה שהכל יהיה בראש, אבל הוא לא צדק. אין לנו יכולת כזאת. היום צריך את האנציקלופדיות. הקדוש ברוך הוא פסק נגד הרב שך. נתן לנו את האנציקלופדיה, נתן לנו את המחשב. אוצר החוכמה היום. זה במקום המוח. צידים כל ה... מה? במקום הכישרון שהיה פעם, שהקדוש ברוך הוא נתן לגדולי ישראל כישרון לא נורמלי, איך היה הרגע צ'ובר, פעם היה אצלו ביאליק, שאל אותו איך היה תסרוקת בזמן הגמרא. הוא במקום נתן לו 200 מקומות. אמר לו, אתה כזה גרון, אפשר לעשות ממך שני איינשטיינים. אמר לו, מאשר להיות הרבה ביאליק. מה אפשר לעשות? שתי איינשטיינים לחתוך ממך. איינשטיין. שתי איינשטיינים, אמר לו, מאשר להיות הרבה ביאליקים. הבנת? מאשר להיות הרבה ביאליק. גם אותו דבר יצא לרב עובדיה. מישהו בא אליו לשאול אותו, איפה מוזכר בפוסקים מהר"ל בתור פוסק? הוציא לו מיד 40 מקומות. גאונים כאלה כבר כנראה לא יהיה, זה נקרא תלמידי חכמים מתמעטים, לכן בא המחשב. ברוך הוא דואג שהמחשב ימלא את המקום שלו. וגם המחשב לא סתם, זה מרומז בתורה. אתם יודעים שאפילו המחשב מרומז בתורה. במשלי, ואתם רוצים לראות איזה מרומז בתורה, המחשב, תפתחו משלי, אז אני אראה לכם. במשלי פרק ט"ז. גם זה מרומז בתורה. הכל מרומז. אני רוצה להגיד לכם שזה לא סתם. תלמידי חכמים מתמעטים, הכוונה, הגדלות, אין תלמידי חכמים כמו פעם. לא נראה שמישהו צומע באותו כלי מידה גדול. לרב עובדיה היה תפקיד היסטורי, לכן הוא קיבל את המתנה הזאת, את הכישרון הזה. הוא צריך היה לעשות סדר בעדות המזרח. אז הוא קיבל מתנה אחרונה. עד כמה שאני יודע, זו המתנה האחרונה. אני, היה לי חבר, זאת אומרת, שהוא בעל כישרון מהגדולים שבדור, הוא לא מגיע אליהם. רחוק. הוא אב בדין, יש לו בדין, אבל זה לא רב עובדיה, זה לא רב אלישיב. לא שייך. רחוק. למרות שהוא כישרון נורא. הכישרונות הגדולים של הדור. היה חברותא שלי. זה בכל זאת לא מגיע. לא, אין. זה מה שאני חושב שהגמרא מתכוונת. מתמעטים, לא שלא יהיה. מתמעטים, אבל הגדלות מתמעטת. אז לכן אני חושב, זו הרגשה שלי, שהקדוש ברוך הוא נתן את האנציקלופדיות ואת כל המראי מקומות, כי... לומדי תורה מתרבים, אבל תלמידי חכמים מתמעטים.
כן. כי... תלמידי, הגדלות של התלמידי חרמים מתמעטת. לעומת מה שהיה לפני 50 שנה, שכמעט סיפרתם שחשש בכלל שתורה תשתקה. כן. עכשיו... תורה, ברוך השם מלא, אבל אין גדולים כמו פעם. כן. לא, יש עוד סיבה. התורה יורדת משמיים, אז אם יש הרבה שלוקחים, אז כל אחד לוקח חלק. אם אין, אז זה נשאר אצל אדם אחד הכל. ככה מסבירים את זה על הרב קיבייגר, שלמה הוא היה כזה גדול. אבל אני חושב שיש סיבה אחרת, כמו שכתוב פה, שיש ירידת הדורות, אבל מצד שני יש עלייה, והקדוש ברוך הוא נתן לנו את זה, זה מה שרוצה לומר לכם, שלדעתי הוא נתן לנו את המחשב בשביל זה. ככה אני משוכנע שבשביל זה זה ככה. אני רק אחפש לכם את הפסוק, איפה זה, כן. עמוד 813, יש לכם? 813. פסוק חב', תקרא את הפסוק חב', אז תבין. מקור חיים שכל בעליו. מקור חיים שכל בעליו. המחשב זה המצאה הכי גאונית של האנושות. תסתכל, את האותיות הראשונות של המילים. במקום החיים? מקור זה בן, חיים זה מה, זה חטא, שכל זה שין, בית זה בעליו. מה זה? מחשב. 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 שהמחשב יהיה המקור חיים של שכל בעליו. זה הסבר, לדעתי, זה הסבר בהנהגת השם. לכן לא הבנתי את הרב שחר. הרב שחר עשה שיהיו גאונים כמו פעם. אין. ושבור הוא נתן לנו, במקום זה, אקציופדיה, לא רק זה, בצד. אתה צריך לחפש משהו, אז יש לך בצד, הרם בנר מצווה. פעם לא היה צריך את זה. היהודו את זה הכל בא בפה. כמה שיש ילדת הדורות, באים כלי עזר מסביב. הכלי עזר. לכן, זה הפשט תלמידי חכמים מתמעטים. לא הלומדי התורה מתמעטים, כי כאן כתוב... אני מפרש לא כמו המשמעות הפשוטה. המשמעות הפשוטה שאין שלא לומדי תורה. זה לא נכון. אלא גדולי תורה הם. השאר עיניהם קלות ביגון והנחה וצרות רבות וגזרות קשות מתחדשות. עד שהראשונה פקודה שנייה עוברת לבוא. היום זה ברור ככה. יש ממש. המדינה עושה גזרה אחר גזרה. קיצצו את קצבות ילדים, קיצצו את הזכויות של האברכים, הכל. מלחמה ממש, למה? זה בכתובות, בגמרא כתובות מסבירה את זה. פעם כתובות מסבירה את זה, זה צירוף אחר צירוף. הקדוש ברוך הוא רוצה לבדוק מי רציני, מי לומד תורה ברצינות. מי שיכול מתוך עוני ללמוד, ימשיך ללמוד. מתוך עוני. אז הוא... זה מה שקדוש ברוך הוא רוצה. קיצצו את כל הזה, כן. אחרת לא מובן מה קרה. כתוב מפורש שבדור שבן דוד בא, קטגוריה בתלמידי חכמים, כולם ילחמו נגדם. בשביל מה? אומרת הגמרא, צירוף אחר צירוף. תנו רבנן, שבוע... שבן דוד בשנה הראשונה נתקיים מקרא זה ונתרתי על עיר אחת ועל עיר אחת לא אמתיר. שנייה חיצי רב משתלטים, שלישית רב גדול ומתים אנשים ונשים אחת חסידים ואנשי מעשה בתורה משתכחת מלומדיה ורבית סובה ולא סובה. חמישית סובה גדול, אוכלים שותים שמחים ותורה חוזרת ללומדיה. בשישית עד כאן אני לא מבין מה לעשות, איך לתרגם את זה לימינו. אבל בשישית, כולל שביעית מלחמות, רוצה שביעית בן דוד, וזה אני רוצה להזכן להסביר לכם. תראו מה זה רעש יום בשישית. שישית לא מובן איך לתרגם. היום, זה ערב שמיטה. שישית? היום אנחנו בערב שמיטה. בערב שמיטה, כן. זה קולות. מה זה קולות? קולות נשמעים, מה הקולות? תראה רעשי. נשמעים. לא, תראו רש"י. רש"י אומר ככה, יצאו קולות שבן דוד בא.
ידברו על המשיח. לשון אחר, קולות מתקיעת שופר, שנאמר את הקו בשופר גדול. מה זה שופר גדול? שופר גדול, הגימטריה של שופר, בשופר, מאדים, מלחמת גוג ומגוג. בשופר. זה יהיה הקריאה האלוקית. הרב קוק אמר, ואני לוקח את הרעיון שלו קצת אחרת ממה שהוא אמר, אבל הוא אמר, יש לקדוש ברוך הוא שלוש שופרות. שופר כשר, זה השופר, אני ככה מסביר, אני לקחתי את הרעיון שלו, אבל אני מתרגם אותו בשפה שלי. שופר כשר זה שופר של ראש השנה ואלול. שופר גדול זה מי שכל השנה ראש, מרגיש את השופר של ראש השנה בנשמה שלו. שופר פסול זה הסירנות. האזעקות, רכב הצלה, רכב ביטחון, הסירנה של מלחמה, זה מה זה בתשובה, את האדם. זה השופר של הקדוש, הפסוד של הקדוש ברוך הוא. אבל כתוב פה מפורש שבשופר ידברו על המשיח, וגם עכשיו מדברים כל הזמן על מלחמה על איראן. כל הזמן. איראן בחדשות כל הזמן בי אפשר. למה? ראית מלכויות מתגרות זו בזו צפה למשיח, לרגבי משיח. אף פעם לא האמנו שאנחנו נכון לעמוד נגד אימפריה כמו פרס ונאיים עליה ותאיים עלינו. אנחנו אחד מאיים על השני כל הזמן. פעם ראשונה בהיסטוריה מאז החורבן שעם ישראל מאיים על, מדינה, על, על, על עם אחר. עד המדינה היינו אנשים מפורדים, מפוזרים בכל הגלויות. לא היה מקום לעשות איום על מישהו. היום אנחנו יכולים, מאיימים אחד על השני. איראן מאיימת עלינו ואנחנו מאיימים על איראן. אתמול מה היה בעיתון שהמדרור אומר, אנחנו יכולים לבד לגמור עם איראן. איראן אומרת, אנחנו יכולים לגמור עם ישראל. אף פעם לא היה דבר כזה מדהים. שאחד מאיים על השני, שני מהמדרכות מאיימות אחת על השנייה. ושניהם צריכים לפחד. גם אנחנו צריכים לפחד וגם איראן צריכה לפחד. כבר אמרו לאיראן שגם לה יש מה לפחד. לא סתם. על כל פנים, ולכן אני פוחד, השנה הבאה זה שמיטה. ומשיח בן דוד בא במוצאי שביעי, בוא תראה מה שהתחיל. בלפור היה במוצאי שביעית, מלחמת העולם השנייה התחילה במוצאי שביעית, מלחמת ששת הימים מוצאי שביעית, מלחמת יום כיפור מוצאי שביעית, הרוסים נכנסו לאפגניסטן והפסידו, זה היה מוצאי שביעית, עיראק איראן היה מוצאי שביעית, אינתיפאדה התחילה במוצאי שביעית, עכשיו אנחנו עוד שנה וחצי, לא יצא אז כמעט שנתיים, יהיה מוצאי שביעית. אז אם בשנה הבאה היה מלחמה עם איראן, אז זה כנראה מלחמה האחרונה תהיה. אז זה לא מאחוז שזה יהיה עם ישראל קשור, יכול להיות שבאיזה אזור אחר. כמו שרוסים נכנסו לאפגניסטן. כן, אבל תסתכל, רש"י אומר מלחמות בין עובדי כוכבים בישראל. רש"י אומר דבר מוזר מאוד. אפשר היה לחשוב על זה מלחמה נגד ישראל? איפה אפשר היה לדבר על מלחמה בין הגויים לישראל, אם לא כשהמציאות שלנו היום, שיש לנו מדינה, אנחנו די חזקים, הקדוש ברוך הוא נתן לנו הרבה יכולות. זה לא פשוט. מישהו עשה חשבון שכמעט אין מדינה באירופה שיותר חזקה מישראל מבחינה צבאית. ולכן הפרסים מתחבשים כל הזמן. אין, אירופה לא חידשה את הנשק שלה מאז מלחמת העולם השנייה. יש להם נשק, אבל לא... הם סומכים על אמריקה כל הזמן. אמריקה מחדשת את הנשק כל הזמן. אבל כתוב פה מלחמות בין הגויים לישראל, איפה זה יכול להיות? רק עכשיו. לא היה אפשרות כזאת לפני 70 שנה. מה שהרגו בגרמניה את היהודים זה לא מלחמה, זה שחיטה. נכון. זה שחיטה, זה לא מלחמה. מלחמה זה שיש מלחמה, בשני כוחות. בצד השני ובצד השני. כן. מתי זה יכול להיות? רק עכשיו.
הקמה, יש הגאון מווילנה. הגאון מווילנה מבטיח לנו, אני צריך לדעת אם הקדוש ברוך קיבל את ההבטחה שלו, שלא תהיה מלחמת גוג ומגוג. למה? הוא אומר, כשהגויים יעזרו לנו לבנות את ארץ ישראל, הקדוש ברוך יוותר על מלחמת גוג ומגוג. יש בזה קצת רמז שהוא צודק. איפה? כי אחרי יצחיים אמר ששלוש גוג ומגוג יש. מלחמת העולם הראשונה, זה גוג ומגוג הראשון, קיבלנו את בלפור. מלחמת העולם השנייה, קיבלנו את המדינה. מלחמת העולם השלישית לא בא. הוא אמר שזה יהיה, הוא כבר היה צריך לעבור בזמן. לא בא. יכול להיות שהמשך יבוא בלי המלחמת גוג ומגוג. אם יהיה מלחמת גוג ומגוג, זה איראן וישראל כנראה. כמו שכתוב ביחזקאל, שפרס זה יהיה גוג ומגוג. כתוב בפורט ביחזקאל שזה פרס. והבת שלי, לומדים אותם את הכתבים, לומדים אותם. לפני שנתיים, לפני 4 שנים, אז אמרו שהיה כתוב, לפי חשבו שעושים, שנתניהו הוא האחרון של ראש הממשלה של ארץ ישראל. הלוואי שיהיה כל מה ש... אז לפי שמעת מה... אבל אני אומר לכם, לא לעשות תאריכים. אסור לעשות תאריכים. אסור לעשות תאריכים. צריכים להגיד שזה יכול להיות, אבל אסור לתת תאריכים. כי תאריכים אחר כך... לא, אני אומר משהו... אני אגיד לכם למה. אני זוכר כמה פעמים היו רבנים שאמרו, זה הבחירות האחרונות לפני המשיח. וזה לא נכון. היה עוד כמה בחירות. אני שמעתי באוזניי, אחד מהרבנים הגדולים אמר, זה הבחירות האחרונות לפני המשיח. ולא היה. לכן אני אומר, צריך להיזהר לא לתת תאריך. להסתכל על מה שקורה, צריך להבין, זה מה שאני לומד בגמרא. אי מתי אתם באנחנו. צריך ללמוד את העניין הזה, ורואים פה דברים גדולים מאוד, וזה מחייב אותנו מאוד, וחבל שאנחנו לא מבינים שאנחנו בכוחנו להבין כל רגע את המשיח, אם אנחנו נעשה מה שצריך לעשות. וזה מה שצריך לעשות. לא, משהו, לא כאילו יש תאריך. יכול להיות שהוא מומד, יעזור עוד פעם, יכול להיות. אולי לא זה לא הרגע שם, זה פעם הבאה. אולי. אין תאריך. יש לי רמז לדברים האלה. הגמרא בחולין. אז עשיתי השבוע, כאילו... יש גמרא. יש גמרא בחולין. ומי זה ראש הממשלה? רמז יש בגמרא בחולין, מה שהראיתי לכם פעם. גמרא בחולין מזכירה שם את קוק, שני ציפורים טמאים, שהגמרא מתרגמת אותם. אחד זה קוק, ואחד זה הרחמה. ציפור קוק זה... זה רבין קוק, הוא היה ציפור ששר החוץ הבריטי, אבל תשמעו טוב, רבין קוק, זה לא אומר לכם משהו אחר. זה גם מרמז על מישהו אחר לגמרי. רובין קוק. יש רבין קוק. רבין קוק יש. זה לא מזכיר לנו שרבין קוק היה מאלה שדיבר הרבה על הגאולה? ושם כתוב שרביבי מסביר את הגמרא, לכן זה מעניין. אנחנו קוראים לראש הממשלה שלנו ביבי. כינוי, יש לו כינוי ביבי. והגמרא מדבר, ורביבי מסביר את הגמרא. הרביבי והרביבי. שם הרביבי והרביבי אומר את הגמרא, הוא מסביר את זה. ושם, והוא בנה את הרחומה, נתניהו בנה את הרחומה, שם הוא צפצף על הגויים. הוא צפצף על הגויים, שרק צפצף עליהם. השאלה כעת גם כן, אנחנו נצטרך לצפצף על אמריקה או לא, אמריקה לא רוצה שנתקיף את איראן. זה השם, יש כאן דברים גדולים מאוד בפתח, אבל אסור להגיד שזה הסוף. כי אם נגיד שזה הסוף ולא נהיה ראויים, אז זה יימשך עוד קצת. אבל מצד שני צריך לראות את כל התהליכים. ארץ ישראל נותן פרייה, לא סתם. גם יש עוד דבר שאני רוצה שתדעו מזה. הביאו לכאן פרות מחוץ לארץ. הפרות בישראל נותנים את הכי הרבה חלב בעולם. למה? למה? תגידו אתם למה. מיסים. לא. מיסים. לא. כתוב ארץ זבת חלב ודבש. חלב ודבש. חלב. הביאו לכאן תמרים מחוץ לארץ, זה נותן יותר מכל מקום אחר בעולם, התמר. ומה זה תמר? רש"י אומר דבש. זה לא פנטסטי. שהתמר בארץ ישראל נותן, שלאובה מעיראק,
מבבל דווקא, כאילו חזר מבבל עוד הפעם. קיבל את זה מבבל, ופה זה נותן הכי הרבה ניבול. זה לא, לא פנטסטי מה שקורה כאן. זבת חלב ודבש, החלב הכי הרבה והתמרים הכי הרבה. האם זה לא סימנים? אבל צריך להיזהר. זה מה שכאן הגמרא מלמדת אותנו. שואלים מתי, אבל הוא אומר, ברוך הוא, הוא לא שאל את התאביר, הוא שאל את ההבנה, איך זה ייראה הדברים. אנחנו רואים, יש נפילות, היום הנפילה גדולה מאוד, הממשלה נגדנו ממש, נגד היהדות. זה הנפילה. אני לא מתה את תאריך. לא, אתה כשאתה אומר נתניהו, נתניהו בסך הכל ב-50, עוד 70 שנה הוא כבר יהיה בן 120. הוא כבר בן 60 אני חושב היום. בן 60. בן 60, אז יש עוד 60 שנה. אז... אתה אומר לך... זה הסיכוי שלו לעזור לך. יש אצלו מניה נקודה אחת. יש לו בנים דתיים. בת שלו חרדית. זה ראש הממשלה הראשון שהבנים שלו יותר טובים ממנו. כל הראשי הממשלה פה, הבנים שלהם הרבה יותר גבוהים. למשל בגין היה מאוד מסורתי. הוא אמר שהוא לא מחלל שבת בפרסיה, הוא היה מניח תפילין כל יום. הנכד שלו שמאלני לגמרי. אפילו בגין, כולם, הבנים שלהם יותר גבוהים מהם. חוץ מנתניהו, יש לו בן דתי ויש לו בית חרדית. זאת אומרת, זה מראה על הכיוון שאנחנו חוזרים הביתה. שהתור השני של נתניהו יותר טוב ממנו. אבל אנחנו נמצאים עדיין בתהליכים, בתוך התהליכים. צריך לזכור, זה תהליך. אם אנחנו נכוון את הדברים, נהיה מיד. אם לא, חלילה זה כבר מתארך. מהתלמידי הגר"א עד היום עברו למעלה 170 שנה. הם כבר הפסיקו להגיד את ההורים מהעפר, לא צדקו. אנחנו שרים את ההורים מעפר קומי, אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, את ההורים מעפר. צריך מאוד מאוד להיזהר בזה. טוב, היום.